בוא בוא. כלום. חייבים? אתה יודע מפה את הנחל? אה? נראה לי הנחל בעשר שמה. לא, זה עוד רחוק הנחל. זה עוד רחוק. זה בעוד השרון. לא רחוק. אה? אתה יודע להגיע לשם? בכיוון, שמה. אפשר מפה. איפה? פה, פה. בוא נעבור את הפעם, תמיד. יאללה. רוצה לעבור במים? לא אכפת לי מה שאתה רוצה. Love it.